היי, בגרמניה רוב האנשים שמחפשים דירות להשכרה מנסים למצוא דירה בה אפשר לקבל את ההסכם שכירות בלתי מוגבל בזמן. אבל יש תכונה אחת שמדברת דווקא לטובת הסכם שכירות מוגבל בזמן. התכונה היא שאם יש לכם חוזה בלתי מוגבל, בעלים תמיד יכול לדרוש פינוי של הדירה בגין שימוש עצמי של בעלים או בני משפחתו. להבדיל, בהסכם שכירות מוגבל בזמן, לבעלים כמעט ואין אפשרות לפנות את הדירה בגין שימוש עצמי. כלומר, אם אתם שכרתם דירה לשנה, לשלוש, לחמש שנים, לא יותר, לפחות, בעלים כמעט ולא יכול לדרוש פינוי בגין שימוש עצמי. אייגן בדרף. זהו, תישארו איתנו, תשאלו שאלות, תנו לייקים, ביי.